פרק ז. ויהי כאשר נבנתה החומה, ואעמיד הדלתות, ויפקדו השוערים, והמשוררים, והלוויים, ואצווה את חונני אחי, ואת חנניה שר הבירה על ירושלים, כי הוא כאיש אמת וירא את האלוהים מרבים, ואומר להם, לא יפתחו שערי ירושלים עד חום השמש, ועד הם עומדים יגיפו הדלתות ואחוזו, והעמד משמרות יושבי ירושלים, איש במשמרו ואיש נגד ביתו. והעיר רחבת ידיים וגדולה, והעם מעט בתוכה, ואין בתים בנויים. וייתן אלוהי אל ליבי, ואקבצה את החורים ואת הסגנים ואת העם להתייחס, ואמצא ספר היחס העולים בראשונה, ואמצא כתוב בו. אלה בני המדינה העולים משבי הגולה, אשר הגלה נבוכדנצר מלך בבל, וישובו לירושלים וליהודה איש לעירו. הבאים עם זרובבל, ישוע, נחמיה, עזריה, רעמיה, נחמני, מרדכי, בלשן, מספרת בגבי, נחום בענה, מספר אנשי עם ישראל. בני פרעוש 2,172, בני שפתיה 372, בני ארח 652, בני פחת מואב לבני ישוע ויואב 2,818, בני אלם 1,254, בני זתו 845, בני זכאי 760, בני וינוי 648, בני ווי 628, בני עזגד 2,322, בני אדוניקם 667, בני ויגווי 2,067, בני עדין 655, בני אתר לחזקיה 98, בני חשום 328, בני וצאי 324, בני חריף 112, בני גבעון 95, אנשי בית לחם ונטופה 188, אנשי ענתות 128, אנשי בית עזמוות 42, אנשי קריית יערים כפירה ובארות 743, אנשי הרמה וגבה 621, אנשי מכמס 122, אנשי בית אל והעי 123, אנשי נבו אחר 52, בני אלם אחר 1,254, בני חרים 320, בני ירחו 345, בני לוד חדיד ואונו 721, בני סנאה 3,930, הכהנים, בני ידעיה לבית ישוע 973, בני אימר 1,052, בני פשחור 1,247, בני חרים 1,017, הלוויים, בני ישוע לקדמיאל לבני להודיה 74, המשוררים, בני אסף 148, השוערים, בני שלום, בני אתר, בני תלמון, בני עקוב, בני חתיתה, בני שובי 138, הנתינים, בני ציחה, בני חשופה, בני טבעות, בני קרוס, בני סיעה, בני פדון, בני לבנה,
בני חגבה, בני שלמי, בני חנן, בני גידל, בני גחר, בני ראיה, בני רצין, בני נקודה, בני גזם, בני עוזה, בני פסח, בני וסי, בני מעונים, בני נפיסים, בני וקבוק, בני חקופה, בני חרחור, בני וצלית, בני מחידה, בני חרשה, בני ורקוס, בני סיסרה, בני תמח, בני נציח, בני חטיפה, בני עבדי שלמה, בני סוטאי, בני סופרת, בני פרידה, בני יעלה, בני דרכון, בני גידל, בני שפתיה, בני חתיל, בני פוחרת, הצבעים, בני אמון, כל הנתינים ובני עבדי שלמה, 392. ואלה העולים מתל מלח, תל חרשה, קירוב, אדון ואימר, ולא יאכלו להגיד בית אבותם וזרעם אם מישראל הם. בני דליה, בני טוביה, בני נקודה, 642. ומן הכהנים, בני חוביה, בני הקוץ, בני ברזילי, אשר לקח מבנות ברזילי הגלעדי אישה, ויקרא על שמם. אלה ביקשו חטבם המתייחסים ולא נמצא, ויגואלו מן הכהונה, ויומר התרשעת להם, אשר לא יאכלו מקודש הקודשים עד עמוד הכהן לאורים ותומים. כל הקהל כאחד, 4,260, מלבד עבדיהם ואמהותיהם, אלה 7,337, ולהם משוררים ומשוררות 245, גמלים 435, חמורים 6,720, ומקצת ראשי האבות נתנו למלאכה, התרשעת נתן לאוצר זהב דרכמונים 1,000, מזרקות 50, קוטנות כהנים 3,500. ומראשי האבות נתנו לאוצר המלאכה זהב דרכמונים 2 ריבות, וכסף מנים 2,200. ואשר נתנו שארית העם, זהב דרכמונים 2 ריבו, וכסף מנים 2,000, וחותנות כהנים 67. וישבו הכהנים והלוויים והשוערים והם שוערים ומן העם והנתינים וכל ישראל בעריהם. ויגע החודש השביעי ובני ישראל בעריהם.